כשהיה באמצע שנות ה-40 לחייו, הכותב והפייטן רבי דוד בוזגלו איבד את מאור עיניו בעקבות מחלה, ובבת אחת נעשה עיוור. בראיון לעיתון דבר, שנה לאחר שעלה לארץ, סיפר כך: עוסק אני עתה בשיר על עברוני. תוכן השיר הוא כאין ויכוח, מעין דו-שיח בין הייאוש והעידוד, בין העצב והשמחה. אשר לקיתי במכה זו, באו אליי הרבה מכרים לנחם אותי ולעודדני על המכה הקשה. אבל לא ראיתי כל תועלת בניחומים אלה. אמרתי בליבי, אם אין אני לי מי לי. אני אנחם ואני אהיה המנוחם. שלום, אתם ואתן על מוזות. רגע של רוח בימים של משבר. מבית אביחי. רבי דוד בוזגלו התייתם מהוריו בילדותו, ואת המזור לבדידות שחווה מצא בעולם של לימוד התורה. זה היה בעיר קזבלנקה. אמא שלי עזבה אותי, הניחה אותי בודד בהיותי בן 3. ואבא שלי כשהייתי כנראה בן 12. אני חונכתי אצל זרים. הייתי מצוי ב4 אמות של ההלכה, גמרא, משנה ופוסקים. היינו מתגנבים, אני העבד עם חבר יקר לי שנפטר לבית עולמו, ומתחבאים בפינות בית המדרש. בשנות בגרותו עסק רבי דוד בוזגלו בחינוך ועריכת ספרים, אבל העיוורון שבו לקה בפתאומיות הכתיב לו מסלול חיים אחר מזה שדמיין. הוא עזב את ההוראה והתמסר לאהבתו השנייה, מסורת הפיוט והמוזיקה האנדלוסית מרוקאית, אותה למד אצל הפייטן רבי חיים עטר. עיניו לא ראו, אך קולו נשמע למרחוק. הוא נעשה פייטן וחזן מוביל בקהילה היהודית של מרוקו. מחבר פיוטים רבים ומופיע באירועים כמעט מדי ערב. אלא שאז הוא חווה שוב אובדן קשה מנשוא, כשבנו הצעיר נפטר בפתאומיות. רבי דוד בוזגלו החליט לקבל על עצמו הגבלות שונות שהנכיחו את היעדר הבן. הוא הפסיק לנגן בבמות שהיו בהן תזמורות, וסירב להצטלם או לפרסם הקלטות של שיריו. ב-1965 הוא עלה עם משפחתו לישראל, והגשים משאלה ארוכת שנים. אבל החלום על הארץ המובטחת לא התממש במציאות. רוב הקהילה שעלתה ממרוקו הייתה מפוזרת בפריפריה, והוא עצמו חי עם משפחה של 7 נפשות, בדירת שיכון קטנה בקריית ים. הוא מצא את עצמו בחברה חילונית שמורדת בתפיסות המסורתיות של היהודי הישן, ובמקומן מציבה את הלאומיות וכור ההיתוך כאידיאל נשגב. בישראל של אותם הימים, הפיוט והתפילה לא התקבלו בתרבות הפופולרית. אבל רבי דוד התחבר למוזיקה הישראלית עוד כשהיה במרוקו. לנצח זכור נא את שמותינו. בשנות ה-50 הוא נחשף לשיר הידוע באבל וואד, והחליט לכתוב פיוט משלו על בסיס אותה מנגינה. מעין תגובה לשירו של חיים גורי. השיר המקורי נכתב על מלחמת השחרור, ובו הבקשה לזכור ולהנציח את תהילת הקרב של הלוחמים שעלו בשיירות לירושלים ונפלו סמוך לשער הגיא. לעומתו, הפיוט של רבי דוד מדגיש דווקא את בקשת השלום, התבואה באופן עמוק בזהות של העם היהודי. בינונה מורדים, רוט וקרב ברצח, לא לתת בקול, לעם שופך שיחו, מול שוכן נשמיו, כל יכול לנצח, כי בצל סוכו, שם שם לו מבטחו. רבי דוד מכנה את האויבים שנלחמים בישראל עם רודפי קרב ורצח, וטוען כי הם עובדים את הנקמה, ובכך מורדים באלוהות שהם מאמינים בה. העם היהודי, לפי בוזגלו, הוא במהותו עם שופך שיחו, שהייחוד שלו בתפילה. לא עם שמקדש את ההשמדה, אלא עם רודף צדק ושלום. יום בן חלוף אוכל יצירה. ביום השישי לבריאה, אלוהים רצה לברוא את האדם, ועל פי אחד המדרשים,
הוא התייעץ עם המלאכים. אחת מכיתות המלאכים, כת שלום, התנגדה לבריאת האדם, כי ראתה שיהיה בו יצר אלים ולוחמני. כת שלום נתנה בכל מעלה מריום. רבי דוד בוזגלו מבקש במילותיו שנזכור את שאמרו המלאכים, שאנחנו בני חלוף ושבידינו הבחירה אם לחיות מתוך יצר לוחמני ומתוך ההתנגדות אל האחר, או לחיות מתוך שאיפה לשלום. גם בחייו האישיים רבי דוד בוזגלו בוחר בחירה דומה. את כאב המכות שספג לאורך שנותיו הוא הופך לעיסוק בשירה, פיוט ותפילה לשלום. יודע אני שעליי להיות שבע רצון מהחיים שנתנו לי להיות כאן עם ילדיי ועם מכובדיי, וכמעט יכול היצר הרע לפתות אותי ולהעלות גאווה בראשי. אם יעברו אורחי שוב בסביבה, יסורו נא לביתי ויהיו מבורכים. בינונה מורדים רוט וקרע ברצח, לא לתת בקול לעם שופך שיחו, מול שוכן נשמיו כל יכול לנצח, כי בצל סוכו שם שם לו מבטחו.